ערב טוב לכולם, שלום. שמי דרור בורשטיין ואני הוזמנתי להיות מעין מארח בשיחה על הספר של מרב גבעון ירושובסקי, שעל השם שלו תכף נדבר, אולי חצי שעה בערך. אז אני אפילו לא הוגה אותו מכיוון שעצם הגייתו היא עניין. אני רוצה להגיד בהתחלה, שהחוויה שהייתה לי בקריאת הספר הזה היא יוצאת דופן בכמה מובנים, אבל במובן הפשוט ביותר היא יוצאת דופן בכך שאני לא מכיר את מרב, לא נפגשנו אף פעם, לא שוחחנו אף פעם. זה ממש לקרוא טקסט לגמרי שעומד בפני עצמו. וחשבתי רק תוך כדי הקריאה של הספר, עד כמה החוויה הזאת כבר הפכה לפחות לי להיות משונה, או זאת אומרת לא משונה, אבל יוצא דופן, כיוון שהרבה מאוד מהספרים שאני קורא, מספרי השירה שאני קורא, זה שאנשים שאני מכיר אותם באיזושהי רמה, אפילו שקראתי, שמפגשנו פעם אחת או משהו כזה, ואז משהו מהאישיות שלהם מחלחל לתוך הספר, ובאיזשהו אופן גם תורם להבנה שלו. אתה יכול לשמוע אותם קוראים את הספר, אתה יכול לשמוע את הקול שלהם, אתה יודע משהו עליהם, בני כמה הם, אני לא יודע כלום על מרב, באמת, שום דבר, חוץ מזה שהיא נמצאת באנגליה, שזה גם משהו, אבל זה לא קשור לספר במיוחד. אז אני רוצה להמשיך את העניין הזה, ולהתחיל את השיחה מכך שבעצם בהתכתבות המקדימה שהייתה לקראת השיחה הזאת, אמרתי למרב פעם או פעמיים שמבחינתי, קודם כל הספר הזה לפני כל דבר אחר, הוא כתב חידה, הוא ספר חידתי. והדבר הזה הפתיע אותה. הפתיע אותה. היא אמרה שמבחינתה, אולי אפילו בספר הזה יש יותר מדי אינפורמציה. והפער הזה בין תחושת החידתי שלי, אני לא יודע אם אני לבד בדבר הזה, אבל לפחות שלי, ותחושת הגילוי היתר היא מאוד מאוד מעניינת. ואני רוצה להתחיל את השיחה באיזושהי הבנה שהייתה לי ממש היום בבוקר, שהיא לגמרי מקרית, אבל היא גרמה לי ממש להתרגשות. כי פתאום הבנתי מה קורה כאן. בניסוח של השאלה, אני לא מדבר מה קורה כאן מבחינת מה שקורה בספר, גם את זה אפשר להבין, אבל מבחינת ניסוח השאלה. וזה קרה לי כששמעתי באוזניות, אני שומע עכשיו באוזניות, זה גם קשור לאנגליה, במידת מה, הקלטה מאוד יפה של כתבי שרלוק הולמס, שעשה סטיבן פריי, 70 שעות. לא, אני רק בהתחלה, כן? ואני מאזין לחקירה בשני, שזה הסיפור הראשון של שרלוק הולמס. ובעצם מה שקורה שם, או אם תרצו בז'אנר הבלשי בכלל, אבל זה בוודאי נכון אצל הולמס, זה בדיוק מה שקורה בספר של מרב. ממש בדיוק. וזה נתן לי איזשהו מפתח להסתכל על הספר הזה, דרך הז'אנר שלכאורה הוא רחוק מאוד מהספר הזה, שזה הז'אנר הבלשי. ולמה אני מתכוון? האירוע של הפשע, אתה קירה בשני, אבל זה מאוד טיפוסי, זה כמעט ז'אנרי, הוא אירוע שאפשר להסתכל עליו משתי נקודות מבט שהן מאוד מאוד שונות אחת מהשנייה. וזה בדיוק שתי נקודות המבט, אני ככה אומר לאן אני הולך, כן? שתי נקודות המבט שתיארתי מקודם, שלי ושל מרב, ביחס לאותו אובייקט כביכול שקוראים לו הספר הזה. מבחינת הפושע, כל הסימנים שנשארים בזירה, הוא מבין אותם לגמרי. זאת אומרת, לא רק שהוא מבין אותם, הם מובנים אליהם, כמו שאם אני עכשיו אשפוך קצת מים, ויהיה כאן מים כסימן, אין כאן מה להבין, זה ברור לי למה זה קרה. זה כל כך ברור שאני אפילו לא צריך לשים לזה לב. עכשיו, אם קטם המים הזה יהיה קשור באיזשהו אופן למעשה פשע, חס וחלילה, מי שיבוא אחר כך לכאן לחדר ויסתכל על קטם המים הזה, הוא יצטרך לפענח אותו ולהבין את ההקשר שלו, מי שפך אותו,
על מי זה נשפך? האם זה בכלל מים? אולי זה חומר אחר. מה היה הגודל של כתם המים בזמן שזה קרה, ואיך הוא הצטמצם עכשיו והתעדה בחלקו, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, אותו דבר, כמו כתם מים, יכול להפוך להיות מצד אחד לדבר לגמרי חידתי, ומצד שני לדבר הפשוט ביותר בעולם. ובעצם, מה שקורה במהלך הקריאה של הספר של מירב, זה להגיע אל כתמי המים האלה. והספר הזה הוא בעצם, כל עמוד שלו הוא מין כתם. האמת שהדוגמה הזאת, שהלכתי אליה באופן אסוציאטיבי, היא אפילו נכונה למי שקרא את הספר, יותר מאשר אסוציאציה. כל עמוד שם הוא איזשהו סוג של כתם, שכשמסתכלים עליו באופן מבודד, פחות או יותר ברור מה קורה שם. יש מילים פשוטות, השירים נורא קצרים, כן? לפעמים אפילו ממש 4-5 מילים או משהו כזה. אבל להכניס אותו להקשר ולהבין איך הוא משתלב ברמזים אחרים, איך כתם המים משתלב בסערה שיש כאן, או באיזה סריטה על הקיר, או כל מיני דברים כאלה, זו העבודה של הולמס, כן? הוא בא לזירה, הוא רואה את טביעות אצבעות, טבעת, אני מדבר עכשיו על חקירה בשני, כן? טביעות אצבעות, טבעת, טביעות רגליים, איזה כתובת על הקיר שכתובה בדם, והוא צריך להבין את הסיפור מאחורי הדבר הזה. כאשר כל דבר בפני עצמו, מבחינת הפושע הוא מאוד מאוד מובן, ואפילו מבחינת הבלש הוא די מובן, כן? טביעת רגל, נו, זה טביעת רגל, מה? מישהו הלך כאן, ברור. אוקיי, אז אם נסכם את הנקודה הזאת, ואני אשמח להעביר את המיקרופון עכשיו למירב, זה שהתחושה שלי הייתה בזמן הקריאה בספר, זה באמת ממש כמו התחושה שלי בעודי מאזין לסטיבן פריי מקריא את הולמס, הניסיון הזה לעבור מהמצב של ווטסון, שהוא בעצם המצב של הקורא, שהוא נוכח, אבל הוא לא מבין, למצב של הולמס שרואה את התמונה הכוללת, ורואה איך כל הפרטים משתלבים בתמונה הכוללת, ויכול גם לסדר אותם על ציר הזמן, כדי לספר איזשהו סיפור. ובעצם בזה אני כבר אומר שהספר הזה, יש לו מורכבות ג'אנרית, והוא מצד אחד לגמרי ספר שירה, הוא באמת אחד מספרי השירה הכי יפים ומעניינים שקראתי כבר הרבה מאוד זמן, אבל מצד שני זה ספר שהוא גם בעצם נובלה. יש שם איזשהו רומן, אם תרצו, איזשהו סיפור. כלומר, יש שם איזשהו סיפור שנמצא מתחת לכתמים האלה, או לראיות האלה, לממצאים האלה, וגם הוא מעסיק את הקורא, אני חושב, הוא העסיק אותי מאוד. אז אני יכול להמשיך עוד ועוד, אבל אני אשמח מרב אם תשמע, אם זה נשמע לך, זה מתחבר לך לאיזה משהו בתהליך הכתיבה של הדבר, או איך שאת רואה את הספר עכשיו. תוך כדי שאתה מדבר, אני כל הזמן חושבת אם אני אצליח כאילו לאסוף את כל הדברים שאמרת ולהחזיק אותם אחרי זה בשביל לענות לך עליהם, כאילו אם אני אוכל להיות הבלשית של הדברים שלך ולעקוב אחרי הסימנים שאתה נתת. אז זה כן, זה מדבר אליי, זה מדבר אליי במובן שאני קודם כל באמת, זה מעסיק אותי הדבר הזה של להעלים ראיות, שלא להגיד את הכל, של לעצור שנייה לפני הבום, של כאילו לא, בכתיבה בכלל זה מעסיק אותי, לא לכתוב בום טרח, לכתוב כל הזמן כאילו עד הבום, ולברוח ממנו, או כאילו כמעט לנפץ איזה משהו ולהסתלק משם, כאילו כמו ילדים שעושים שטויות נגיד, ורוצים לראות באמת מה יקרה אם עכשיו הם יקפצו עם המגפיים בתוך הבוץ, ומה יקרה אחר כך, וכאילו יש לי, כשאני כותבת איזושהי ידיעה עמומה על זה, זאת אומרת, או שאולי אני אפילו מנסה להחזיק את זה באופן גם מודע וגם לא מודע, זאת אומרת, תמיד יש את המקום שאנחנו מוגבלים לראות, אנחנו רואים עד איפה שאנחנו יכולים כשאנחנו כותבים, ומעבר לזה אנחנו לא יכולים. ומזל שבאים אחרי זה הקוראות והקוראים ואומרים לנו משהו על מה שכתבנו. אבל אני כל הזמן מנסה באמת לשמור על הבלנס הזה של שלא לגלות את הכל, ויחד עם זה לספר את הסיפור, כן. אוקיי.
באמת, איזה מין שאלה שהיא קצת אולי גסה, אבל אני רוצה גסה במובן ברוטלית. זה מעניין, כשאת מדברת, אני שואל את עצמי, האם בכלל יש איזושהי אפשרות ממש תיאורטית, אולי אפילו יעלתה לך בראש, האם אפשר היה לכתוב את הספר הזה בז'אנר אחר? כלומר, האם אפשר היה לכתוב אותו כסיפור או כנובלה? האם זה עלה לך בראש באיזשהו שלב בכלל? אני התחלתי לכתוב את זה, זאת אומרת, אני לפעמים מתחילה לכתוב לאו דווקא שירה, אני לפעמים כותבת פרגמנטים, ואחרי זה אני מנקה אותם ומדללת אותם, ומוציאה מהם עוד ועוד ועוד, עד שנשארות שלוש מילים, שנדמה לי שיכולות להחזיק את הדבר. נושא נשוא ומושא עקיף, וכל הקישוטים מיותרים. אפילו וו החיבור, אפילו שמות גוף, נגיד, אפילו אני, אני מורידה. רק מה שממש הכרחי בשביל ההבנה של העלילה, כן, של התוכן, זה לא שאני רוצה לצייר כתמים אבסטרקטיים, לא, יש שם בפירוש סיפור באמת, זה לא... אוקיי. אני מציע שניכנס אל תוך הספר, גם לטובת מי שאולי לא קרא אותו. זו אולי הזדמנות לומר, אני הבטחתי שאני אומר, ואולי אני אומר איזשהו בסוף, שיהיה, אם עדיין אין, אבל יהיה באיזשהו שלב לינק לרכישת הספר, והסיפור פשוט ישמחו לשלוח אותו לכל רחבי העולם, באימפריה וכן הלאה. אז... וגם יש אותו ב, אתם יודעים, בעותק דיגיטלי, אם אתם מעדיפים, בהוצאת אפיק. היו כמה דברים שרשמתי בצד כשדיברת. אחד, אני רק אגיד ככה, בלי להיכנס אליו, את אמרת, זה מעניין לך, לא מודע עובד הדברים האלה. את אמרת, ילדים שעושים שטויות. נתת את זה בתור דוגמה, לאופן שבו זה נכתב. אבל הרי בעצם אפשר לומר שאפשר לתאר את אותה עלילה במרכאות, או לא במרכאות של הספר, במילים האלה ממש. וכבר כאן אפשר לראות שיש איזה קשר מסוים בין הכתיבה, בין הנושא של הכתיבה, או על מה הספר נכתב, ובין האופן שבו הוא נכתב. אולי כן נדבר על זה בעצם, כי בעצם יש בספר הרבה מאוד רמזים, גם באמת בלשונו, הצורה וכן הלאה, הרגשה שמשהו לא טוב קורה שם. הבן שלי, דרך אגב, שגם נמצא באנגליה, בברמינגהם עכשיו, אמר לי, ממש הוא לומד משחק, אז הוא סיפר לי שהוא ממש ראה לפני כמה ימים איזו הרצאה של במאי סרטי אימה, שבמאי סרטי האימה אמר, אולי זה קצת הגזמה, אבל מה שהוא אמר זה שההבדל היחידי בין קומדיה וסרט אימה זה הפסקול. כשדברים שהם מגוחכים, תעשה להם את הכינורות ככה זה, אז ישר מה קרה כאן, כן? יש בזה משהו, כן? הפסקול הוא מאוד מניפולטיבי. וזה נכון לגבי הספר שלך, אני חושב, כמובן שאין לו פסקול מכיוון שזה ספר ולא סרט, אבל המוזיקה של כל הכתיבה, של כל הטקסט, כל ההחסרות האלה שאמרת, כל המילים שחסרות, פתאום אתה נתקע בהן, יוצרות איזשהו פסקול סמוי לאורך קריאה, שגם אם יש דברים שהם בעצמם תמימים לכאורה, או לא כל כך מעיקים, המוזיקה, הזאת באמת מקנה להם ממד של אימה קלה עד לא קלה, כן, עד יותר מזה. ואני חושב שזה מאוד מעניין לראות שבמובן מסוים הספר, הצורה שלו, המרוסקת הזאת והבלומה, היא לא מנותקת, או נגיד את זה יותר חזק, היא מחוברת לגמרי להתרחשות שעליה מדברים. למה אני מתכוון, כלומר, אפשר, נגיד, קרה איזה משהו נורא והיום, ואפשר לכתוב עליו, הרי תמיד באיזשהו אופן שהוא לא קשור באופן ישיר למה שקרה, כן? כמו, אני יודע מה, לכתוב כמו שכותבים כתבה בעיתון בדרך כלל או משהו כזה, זה תמיד באותו סגנון, לא משנה מה קרה שם, זה לא נכון, כמובן, ככה סתם כזה דוגמה, כן? זה, משהו בסגנון הוא לא מגיב באופן ישיר למה שקרה, כן? וכאן זה לא ככה, כן? כי יש, הספר הזה הוא בעצם, אם נגיד את זה, נגיד את עניין הבלש וכן הלאה במילים אחרות, הוא באמת כמו איזה, אפשר לחשוב עליו, כמו משחק קוביות של ילדים, אבל כמו משחק שלא נענה לכללים
של ההרכבה. כמו אותה ארונית של איקאה שאתה גומר להרכיב ויש לך שם איזה מדף. יש מדף, כן? או משהו כזה, ואתה מבין כבר שתהיה מפולת, כן? זה נראה כאילו בסדר, אבל אתה שם ספר וזה נופל. עכשיו, הספר הזה הוא באמת, אני חושב שאם הייתי צריך לסכם את הכוח העצום שלו מעבר לתוכן, בצורה, הוא דומה, הוא באמת, הוא ספר שכאילו עשוי ממים באיזשהו אופן. כלומר, הוא כל הזמן נפתח ונסגר, מתרכב בכף, כן, ומתפרק. ואני אנסה לעשות את זה שהוא קצת יותר קונקרטי, כי אני רוצה לתת דוגמה אחת אולי לדבר הזה, דוגמה מאוד פשוטה, אני אפילו לא אשתף מסך, כי זה שיר מאוד קצר ואין צורך להתעסק בה, זה שיר שיש בעמוד 17, שיר של 6-7 מילים, אז אני אקרא אותו פעמיים. השיר אומר ככה, זה שתי שורות, שורה ראשונה, ימימה מציצה אל בור המים, זו אני זו השורה השנייה, אני קורא זה שוב, ימימה מציצה אל בור המים, זו אני. הנה דוגמה אולי שמסכמת כסיכום ביניים, כל מיני דברים שדיברנו עליהם עד עכשיו, כולל העניין של הבלש. אז בתור בלש אני נכנסתי לספר הזה, ואני רואה את הראייה, יש לנו ראייה, אני שם אותה כאילו בשמרדף, ולוקח אותה למעבדה. לכאורה מה שכתוב כאן מאוד מאוד פשוט, כן? ממש מה שאמרת מקודם, נושא נשוא וכן הלאה, כאילו זה משפט בעברית קלה לילדים, סנדי סקול באוקספורד, אני יודע, ימימה, מציצה, באמת פשוט מאוד. זה לא, אני יודע, אלתרמן. אבל תראו מה המשפט הזה אומר בעצם. קודם כל, ימימה מציצה אל בור המים. קודם כל, מה בדיוק יש להציץ, מה יש למישהי להציץ אל בור מים? מה היא מחפשת שם בדיוק? זה פתאום נהיה, אתם דוחים את הפסקול הזה, כן? היא מציצה כי היא פשוט אוהבת להציץ לבורות מים, בסדר, אבל אולי אם היא מציצה, אז אולי גם אפשר להיכנס פנימה, ומה העומק של הבור הזה? אנחנו לא יודעים, זה בטח לא מאוד רדוד, ואם נופלים, אפשר לצאת, לא בטוח, יש שם סולם, אין שם סולם, זה כבר כאילו נהיה מין, באמת הפסקול הזה מתגנב, אבל זה עוד יחסית קל, מעבר לזה, אם היא מציצה אל בור המים, זו אני. מה זה אומר? שתי המילים האלה, זו אני. יש כאן לפחות שלוש אפשרויות. אפשרות אחת, שימימה מציצה אל בור המים, ואומרת או חושבת, זו אני, כי היא רואה את השתקפותה בבור המים, ובעצם המילים האלה הן מילים שמתייחסות לימימה בעצמה. זו אולי האפשרות הפשוטה. האפשרות הנוספת, וכאן באמת צריך לקרוא את הספר בשביל לראות את זה, זה שזו אני, זה קול של ילדה שהיא עובר אולי, הילדה שהיא ימימה נושאת בתוכה, שהיא שומעת בתוך הבור רחם הזה את הילדה מדברת אליה, כאילו מישהו מדבר מבפנים החוצה, והדבר הזה בהקשר של הספר לגמרי לא מופרך. והאפשרות השלישית, שהיא אולי המצמררת מכל, זה שמי שאומרת זו אני, זו מרב. כן? ימימה מציצה אל בור המים, ומרב נכנסת שם בתור המחברת או בתוך המשוררת, והיא אומרת זו אני, זאת אומרת שהיא רואה את ההשתקפות של הדמות שלה, והיא מזהה את עצמה שם. עכשיו, אין לי מושג אם זה קשור לאיזושהי חוויה ביוגרפית. אמרתי לכם, אני לא יודע על מרב שום דבר, באמת שום דבר. אבל יש כאן דוגמה, אני חושב, וכל עמוד, אני אולי אשתף את המסך בהמשך, אני קראתי את הספר הזה, כי הוא הלך לי לאיבוד, פעם הראשונה קראתי ואז הוא הלך לאיבוד, אז קראתי אותו בקובץ, כל עמוד יש שם מין טקסט, שאלות, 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 בלי סוף. כן, יש כאן יותר שאלות, יש יותר שאלות שאני כתבתי מאשר מילים בספר, לדעתי. אז מי זה שם? זה המשוררת? זה הדמות? או שזה הדמות שבתוך הדמות, יש שם איזה משחק מראות מפחיד ומתעתע, וזה השיר קצר, כן? אז אני לא יודע איך הגעתי לזה, אבל הגעתי לזה מאיזשהו מקום, אז אני פשוט עוצר כאן לרגע, מירב, תגידי משהו, בבקשה. אני לא אגיד מי זאת, אבל אני רק אגיד שהדימוי הזה שתיארת הוא כל כך יפה, כי הוא... יש הירוגליף של אישה יולדת, וככה הוא בדיוק נראה,
של אישה יושבת ואיזשהו משהו קטן מבצבץ מתחתיה, וזה לא ברור אם זה התינוק שמתחיל לצאת ממנה, או אולי משהו אחר. וזה מה שחשבתי עכשיו שדיברת, כי גם בתוך הספר היו לי מחשבות גם על, על, על מיתוס הבריאה המצרי, ועל הגבעה הזאת שמזדקרת פתאום מתוך המים, וכך מתחיל העולם. יש שם גם ציטוט ממש מסיפור הבריאה השני של ספר בראשית, אם את זוכרת. אני זוכר את זה. רק שנייה. באמת? כן, זה בעמוד 33. עד עולה מן הארץ, כן. זה ציטוט מ... כן, באדם עין... ועד יעלה מן הארץ, באדם עין לעבוד את האדמה וכנעה. אז כן, זה נמצא שם. אוקיי, אני כבר אומר הרבה זמן שכדאי להיכנס לספר, אז קצת נכנסנו, אבל קפצנו עמוד 17, אז אני רוצה ללכת שני צעדים אחורה, ואני רק חושש שזה יביא אותנו ממש הדיבור הזה לסוף ה... נראה, זאת אומרת, עד לסוף הזמן המוקצב לנו, שאני אפילו לא יודע מה הוא. אני רוצה להתחיל מהשם של ה... פשוט מהשם של הספר, כן? וגם כאן אני רוצה פשוט לתאר את החוויה שלי בתור קורא, שקניתי את הספר, זאת אומרת, קניתי אותו במועצת אפיק, זה הגיע בדואר, פתחתי אותו, וראיתי שם של ספר שמורכב משלוש אותיות מנוקדות, וראיתי שאני לא מבין מה כתוב שם. אין לי מושג מה זה הדבר הזה. אז כמובן התחכמתי, כמו איזה גליציאנר טוב, דפדפתי לעמוד הקרדיטים, לראות איך זה מתורגם לאנגלית. כן? זה מתרגם לי. ואז היה כתוב שם מים, M-I-M. עכשיו, הייתה לי הרגשה שזה מין, כל הדברים האלה שיש היום בטלפונים, אתם יודעים, כל, לא יודע אפילו איך קוראים לזה, כל הדברים האלה ששולחים וזזים, נגיד, של נשיא ארצות הברית עושה ככה, נגיד, כמה פעמים, איך קוראים לזה? לא זוכר. גיף? גיף, כן. אז אני החלטתי שגיף זה מים. ומה שהספר הזה אומר, זה בעצם, אין, זה שגוי לגמרי, כן? עכשיו, אני לא מספר על זה רק כדי להתהדר בקלוני הטקסטואלי, אלא פשוט, אני חושב שיש מאחור איזה משהו אובייקטיבי. זאת אומרת, זה שם של ספר שבעצמו כבר, כמו מרב, את הזכרת, למחוק ראיות, הוא מוחק את עצמו. זה שם של ספר שמוחק את עצמו, זה בעצם... דרך אגב, אני לא חושב שהייתי אי פעם מגלה את זה, אני פשוט באיזשהו שלב ראיתי שמישהו כתב, אולי בהזמנה בפייסבוק או משהו כזה, שבעצם זה אומר פה בפה, mouth in or to mouth או משהו כזה, ואז הבנתי את זה, אחרת פשוט לא הייתי מבין את זה, הייתי חושב שזה מין הברה, כי איך אפשר להבין את זה בכלל? זאת אומרת, איך אתה יכול, למה שקורה סביר, אני מחשיב את עצמי כאחד כזה, יחשוב ששלוש מילים בעצם, מילה אחת, ששלוש אותיות בעצם היא אומרת את הדבר הזה. אין שום סיבה לחשוב את זה. למה אין סיבה לחשוב את זה? וכאן באמת יש איזה משהו ערמומי מאוד, שאולי הוא לא מכוון, אבל זה פשוט עניין של השפה. זה הכל תלוי איך אתה קורא את השווה, בכותרת של הספר, בבית. כן? אני קראתי את השווה בתור שווה נח כזה חזק, כאילו בעצם... כזה דבר. באמת, הייתי בטוח. לא חשבתי שיש, שעליי להניע את השווה, ולקרוא את זה כפה בפה. אם הייתי עושה את זה, אולי הייתי מתקדם צעד אחד לפיינוח. שוב, Watson, Worms, אוקיי? אתם רואים, זה כבר בכותרת. אפשר היה לעשות משאל אחר כך, כמה, אף אחד לא יודע בזה, כן? אבל כמה, כמובן, כן, ברור מה כתוב כאן, אני יודעת, כאילו זה ברור לגמרי. כן, או שזה רק אני, יכול להיות. מה שאני מנסה לומר, זה שכבר בתחילת הספר, יש לא רק איזושהי יחידה, החידה הזאת היא, כמו עם הבור, יחידה מטרידה מאוד. אתם זוכרים את פס הקול של סרטי האימה? בעצם מה שקורה כאן, ואני רק מתאר את מה שהיה לי פיזית, זה שעמדתי מול הספר הזה, וניסיתי לשווא לקרוא בו, והפכתי להיות לאילם מגמגם. פשוט ככה. אני זוכר, ממש ניסיתי להגות את זה בכל רם. ולא הצלחתי להגיד את השם של הספר. כמה פעמים זה קרה לנו מול שמות של ספרים? בדרך כלל זה להפך, זה כל כך פשוט. בוא ותקרא אותי, אהבותיה של,
כן, וכל מיני כאלה שכותרות מפתות, לא, כאן זה בעצם ספר שאומר לך, אתה לא יודע לקרוא, אתה לא יודע לדבר, אתה הופך להיות לאיזה מין כזה, באמת, ערל שפתיים, כבד פה וכבד לשון. אז זה דבר אחד, עכשיו, כשחושבים על זה, וזה כבר קשור לכל הקריאה בספר, זה לא רק איזה משחק עם מילה, כי הרי המילים שנדחסות כאן למילה אחת, שהיא לא בשפה בכלל, הן מילים שעוסקות בדיבור מצד אחד, זה פה ופה, אם תרצו, מה שקורה עכשיו שאנחנו מדברים, הנה פה, והנה לכם גם יש פה, אני רואה, לכולכם, ממש. בעצם איזה מין משהו שמעדד את חוויית התקשורת, הדיבור והקריאה, שהיא בעצמה נדחסת כמו לאיזה גוש של אופרת, אוקיי? ובנוסף לזה, וזה אפשר לראות אחרי שקוראים את כל הספר, זה אפשר לראות בהתחלה. ואחר כך אתה קורא אותו פעם שנייה שלישית, וזה ספר, אני קראת אותו כבר 4 פעמים, ועוד ארוכה הדרך, כן? אתה מבין שגם החוויה של הפה והפה היא קשורה מאוד, שוב, לאותה עלילה, לסקס, למה שקרה שם בין ימימה ובין, כאן שוב שאלה, לא ברור לי אם יש שם גבר אחד או יותר מאחד, יש שם, אני לא, עוד לא סגור על זה, זאת אומרת, יש שם שני גברים שאני לא יודע אם הם אותו אחד או לא, לא יודע אם נגיע על זה. זאת אומרת שמה שקורה ברגע שאתה קורא את הספר, מדבר אל מישהו אחר, משוחח איתו, יושב על מה שקרה בספר בחוויה של הפיות, במובן של הנשיקה שיש שם, וכמו שהנשיקה הזאת היא תאונה קשה, גם אולי לא רק, יש שם גם רמזים לא רק, אבל יש שם משהו מאוד קשה, שיש לו תוצאות מאוד קשות, הדבר הזה עובר לתוך הספר, ואז שאתה בעצם עומד מול הספר ומוצא את עצמך מגומגם, אתה מרגיש בגוף משהו ממה שקרה בספר. כלומר, זה משהו שעובר קודם כל דרך האופן שבו אתה נחנק בקריאה של הכותרת. הספר, זה הקסם של הספר, כן? הוא מעביר לך את הקושי הפיזי שלו דרך השפה המיוחדת, כן? אוקיי. אשמח לשמוע מרב ממיכל על הכותרת, אם היא באה מיד, אם זה דבר, איך היא התהוותה, האם היה גם איזה, את הכותרת רגילה כאופציה לספר הזה, שאחר כך פתאום הוחלפה? כן. אני התחלתי לכתוב את הספר הזה עם קצת עם באיזשהו אופן עם השאריות שנשארו לי מהספר הראשון, עוד לפני שהספר הראשון הודפס, כבר התחלתי לכתוב את זה. זה היה קצת אחר, היו יותר דמויות, זה היה יותר נרטיבי ממה שזה עכשיו. השורות היו קצת יותר ארוכות, וכל הזמן קראו לזה ימימה, על שם הגיבורה. כי, זאת אומרת, השם הזה היה לי מאוד מתאים במובן של, של, של התמימות והבלבול, וגם הכפילות הזאת שיש בתוך השם ימימה, וגם זה שיש את הסימן של הימים, במובן של days, בתוך השם הזה, של כאילו משהו שקורה, כאילו איזושהי הליכה יומיומית, או יום אחר יום בעולם. גם מים זה חזר. וגם המים, כן. אבל אני לא חשבתי על המים. אני חשבתי על ימימה, וחשבתי על כל הדברים שאמרתי, וגם על השיר שאני מכירה מהילדות שלי, של בובה ימימה. כולם אומרים ימימה כה יפה, רק רגליה עקומות נורא. וזהו, הספר כבר הלך, הוא הלך להפיק עם השם הזה ימימה, ואז, והפה בפה הזה היה איתי, אני במקביל לזה שכתבתי את הספר, אני כל הזמן כותבת כל מיני דברים, וכאילו גם, גם פה בפה היה באיזשהו מקום, בתור דימוי באינסטגרם, כבר באפריל 2018, לא יודעת. ואז זה נכנס גם לתוך הטקסט, כי זה מופיע הרי בתוך הטקסט ממש בפני עצמו, ועוד כל מיני אזכורים של פה אל פה, אבל פה בפה כמילה, או כסימן גרפי מופיע בתוך הטקסט. ופתאום איזה יום חשבתי צריך לקרוא לזה פה בפה, ולא ימימה.
הייתי נורא משוכנעת בזה, ושכנעתי ישר את מי שצריך לשכנע, ואמרתי שזה ככה וככה וככה, זה סימן לזה ולזה ולזה, ואז קראתי את זה עוד פעם, ופתאום הרגשתי שימימה נעלמה לגמרי, שכשקוראים לזה פה בפה, היא כמעט לא נוכחת בשבילי, היא, לא נוכח, היא נעלמה, היא כאילו נהייתה מימית מדי. שאולי זה משהו שצריך גם כן לנסות אותו, לקרוא את זה כשקוראים לספר ימימה, ואז היא כאילו מובילה את העלילה ובאמת עוקבים אחריה, וכשקוראים לזה פה בפה, זה משהו אחר. זה מעניין מה שאתה אומר, ו, כי אני, ואני לא, זה נורא יפה בעיניי, אבל כשאני חשבתי על פה בפה, אני חשבתי על איזשהו מצב של, לא של, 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 יותר של העוברים שימימה נושאת בתוכה, שהם אחוזים זה בזה, ולוכדים זה את זה, וכמעט שה... כמעט כמו באיזה מין, שהם אלה שיחנקו אחד את השני, לא הנשיקה, אלא התוצאה של הנשיקה הזאת, שזה גם כן שם, שאחריה באו העוברים, שאני חושבת עליהם בתור תאומים כאלה, בתוך הרחם של ימימה, שזה גם מתחבר לכל הכפילויות שיש שם בספר, גם בפה בפה, גם בימימה, גם בדימוי הזה על הכריכה ועוד, כל מיני דברים כפולים שיש כאן. וגם חשבתי באמת על הדבר הזה של ה... בהמשך לזה שזה... שהענקתי את זה כאילו לעוברים האלה, שזה איזשהו מצב באמת של גמגום, של טרום שפה, של ניסיון להתחיל את השפה כבר מתוך הרחם, של כאילו... כמו שיש שם איזשהו מקום שהם חורטים את המילים על תתוך הרחם, קוראים לאש ולסממית, מנסים לייצר איזושהי משמעות. וגם זה שירת אותי בתור איזשהו דימוי של האכלה, כמו ציפורים מפה אל פה, שקשור ליחסים כאילו גם עם ההורים, שנמצאים ולא נמצאים בספר הזה, בכל מיני צורות, של איזושהי אחריות הורית, של להזין, ללמד את הדיבור וגם להזין. אז... כן, אז ביחס להורים, באמת רציתי לשאול שאלה נוספת. יש ספר שאין להניח שמישהו מהצופים פה קרא בו, זה מין ספר מוזר מאוד של... מלומד חוקר ספרות צרפתי בשם ז'ראר ז'נט, שקוראים לו פארטקסט, זה נכתב בצרפתי, זה תורגם לאנגלית, וזה ספר שלהם שכל כולו הוא מיון של טקסטים שיש לפני הטקסט הרגיל, זאת אומרת, מוטו, הכותרת, הקדשה, מה שכתוב מאחורה של הספר, כל הדברים האלה, כן? הוא כותב ספר שלם רק על הדברים האלה, נורא מעניין, פדנטי ומעניין. ובעצם אני חושב שמה שאנחנו עושים עכשיו זה מן התחלה דיון על הפרטקסטים של הספר, שכל אחד ואחד מהם הוא מעניין בפני עצמו, ורציתי עכשיו, היות שהזכרת את ההורים, אולי לקפוץ לזה. הספר מוקדש לאבא ואימא, נכון? לאימא ולאבא. לאימא ולאבא, סליחה. עכשיו, לכאורה, מן הקדשה שגרתית, מה יותר בנאלי, כן, כמו, אני יודע, לאהובתי שתמכה לי אוכל, כאילו, ודברים כאלה, כן? עכשיו, גם כאן, בקריאה הראשונה, אתה מדפדף את זה, כאילו לא נכתב שם שום דבר מרוב שזה כזה בסדר, זה בסדר גמור, אבל זה באמת לא מפתיע. ואז אתה קורא את הספר, והנה בתוך הספר עצמו, המילים אמא ואבא כבר מקבלות את הדפורמציה הזאת, כמו של הכותרת. הם הופכים למין איזה, גם כמו איזה מין בועה כזאת ש... זה כתוב א', מ', א', ב', כן? לא מנוקד אפילו, זה לא ברור בדיוק איך לקרוא את זה. אז אפילו לא בטוח ב-100% שזה אמא ואבא, זה סביר, אבל זה לא בטוח לגמרי. אולי זה אמא ב', אולי זה משהו אחר, אולי זה אם-אב, אולי זה... זאת אומרת, הרווח הזה בין הפארטקסט הזה, כן? בין ההקדשה, שהיא, כן?
מין סטנדרטית כזאת וזה, ובין המופע של ההורים בתוך הספר היא עוד איזה דבר שאתה מתחיל זה מורר המון שאלות והמון מתח. יש שם פשוט המתח הזה בין ההקדשה לבין ההופעה. כלומר, יש שם איזשהו סיפור, או איזושהי שאלה. זה אישי מדי לשאול, זאת אומרת, מה הולך שם? אמא שלי ביקשה ממני שאני לא אזכיר אותה בשום אופן בספר הבא שאני כותבת. זה היא אופטימית, קודם כל שאני אכתוב עוד ספר. אתה יכול לשאול, זה לא קשור אחד לשני, זאת אומרת, הסיפור הוא סיפור, השירים, הספר, וההקדשה היא הקדשה. וכן, ההקדשה היא לאימא ולאבא בכוונה, במובן של, שרציתי להפריד ביניהם, שיש אימא ויש אבא. ובתוך הספר דווקא רציתי לחבר את הישות הזאת. למשהו, כאילו איזשהו מין ארכיטיפ חדש. מין תאומים, באמת, אפרופו מה שאמרת מקודם, תאומים סיאמים כמעט, שנמצאים בעולם, לא בתוך רחם, אלא בעולם בחוץ. המחוללים של, זאת אומרת, זה באמת איזה משהו שחשבתי על זה קודם, כי זה תמיד, תמיד. כשאני מדברת על זה קצת, אז נכנס כל הדבר הזה של כאילו שתי אמהות, שני אבות, זה, אני כאילו, תמיד יש איזה בור שצריך לקפוץ מעליו, אבל בסופו של דבר, כאילו בשביל שיבצר ילד בינתיים או ילדה, אז צריך ביצית וזרע, עד כמה שאני יודעת. אז עם אבא זה הוא אולי איזה מין מקור של מקור חיים, בלי להגיד מה הג'נדר שלו, אבל הוא כאילו, הוא כמו איזה קוד גנטי שיכול ליצור חיים, שמורכב משניים. כן. טוב, אז אולי באמת אם כבר אנחנו באמת עוסקים בפארטקסטים, אז יש לנו מוטו, זאת אומרת, אחרי הכותרת יש לנו הקדשה, ועכשיו יש לנו מוטו, מוטו מתוך שיר של שאול טשרניחובסקי, שגם הוא, כשקוראים אותו בקריאה ראשונה, בסדר, מין מוטו על, אולי אני אקרא אותו, רק רגע אחד. מוטו נחמד מאוד. רק אחרי שאתה קורא את הספר, ואתה רואה שהספר הוא לא מצטיין בנחמדות דווקא, אתה חוזר למוטו ואתה שואל את עצמך מה עושה שם המוטו הזה למה השם. זאת אומרת, המוטו זה היה יכול להתאים לספר אחר, טוב מאוד. אז נקרא את המוטו, כן? זה מתוך שיר שלמיטב זיכרוני, זה השורה הראשונה שלו, זה הכותרת שלו. הרי את מוקסמת לי כדעת אותו פרפר נברא לעולמו, לחיי יום אחד, לשעת חתונתו בחנפי צבעונים. כלומר, בלי לפרש יותר מדי, מין סוג של פרודיה על הרי את מקודשת לי ההלכתי היהודי הדתי. כאן יש מודל אחר של זוגיות, כמו של פרפר ופרפרית, שהם חיים זמן מאוד קצר, אצל טשרניחובסקי זה יום אחד, כן, והם בעיקר, אתם יודעים, פרפרים מה שהם עושים הם מזדווגים, לפעמים הם אוכלים, לפעמים לא, והם מזדווגים. הנקבה מטילה ביצים, וכך נגמרים החיים. אז יש כאן, זאת אומרת, אני שואל, יש כאן איזושהי השוואה בין מודל זיווג מעולם החרקים, לספר שעניינו הוא זיווג אנושי. ואצל טשרניחובסקי זה מין נפלא, כן? זה מין שיר על סטוץ כזה, אפשר להגיד. של קסם, ומין, יאללה, בואי נזרום. ואז הספר, שוב, כמו עם המוטו, כלומר, סליחה, עם ההקדשה, יש איזה פער רב מאוד, אני חושב, בין המוטו והזה, אז למה מכל השירים של דווקא טשרניחובסקי, ולמה השיר הזה, ואיך את רואה אותו, את המרווח בינו ובין הספר? בשבילי זה עובד באופן, שוב, זה כפול. זה גם איזושהי תמונת מראה
של מה שאולי אפילו לא תמונת מראה, אלא זה מין משאלה כזאת, כמו שילדות כותבות אחת לשנייה בספר זיכרונות, הלוואי ותהיו לנצח, הלוואי ותתחתנו, הלוואי ותאהבו נורא עם לבבות וחיצים, ולפעמים זה מצליח ולפעמים לא. ופה זה, אנחנו לא יודעים גם אם זה הצליח או לא הצליח, משהו לא טוב קרה, אבל יכול להיות שהאהבה נמשכה דווקא אחרי הדבר הזה. אבל זאת איזושהי מין משאלה, משאלה אל הנצח. ויחד עם זה, זה מגולם, כן, תרתי משמע, בתוך פרפר, עם כל מה שפרפר מחזיק, עם הקוצר, קוצר רוח הזה, עם הקוצר חיים. אז יש פה את שני הדברים, גם את התקווה הילדותית או הלא ילדותית לאהבה כזאת ולקסם כזה, אפילו בתוך הסטוץ, וגם את ה כאילו בתוך זה מגולם כבר המוות, בתוך הפרפר. כן, כן. כן. כן, זאת התשובה, אני חושב. טוב, אני רוצה אולי עוד כמה דברים לסיום, אולי כדאי שגם נשאיר זמן ומקום לתגובות ולשאלות מהציבור. אז באמת אין כאן שיר כמעט שאין עליו מה לומר או לשאול, ואני אולי רוצה לקראת סיום לקרוא שיר אחד או שניים, אולי שלושה, שבמובן מסוים יכולים להוות מפתחות, אני חושב, גם לצורה המעניינת של הספר וגם להתרחשות שלו. כלומר, הספר בעצמו, במובן מסוים, גם מציע את מפתחותיו בדרכים שונות. אז שוב, אני לא מעלה את זה, אני רק קורא איזה דברים קצרים. בעמוד 26, יש סיכום אולי של כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו. כלומר, כל מה שלי היה לשאול הוא בעצם נובע או מרחיב את השיר הקצר של שש השורות בעמוד 26. והשיר הזה הוא שיר של חקירה. מדיל תקרא. מי עשית? מי התחיל? מה קרה? לא אמרה. לא אמרה, לא אמרה. השאלות האלה זה שאלות שנשאלות בתוך העולם של הספר. מישהו שאל את זה. אבא, אמא, אחרים, יש שם את הוועדה. אולי השאלות נשאלו מכמה וכמה זוויות. הנה לכם עוד דוגמה, כן? מה שכתוב כאן זה מבחינת העברית, באמת אפשר ללמד את זה לילדים בגן. מי עשית? מי התחיל? מה קרה? זה ממש מילים של ילדים. מבחינת העברית, או לא אמרה, כן? אבל מבחינת האופן שזה בו זה נכתב, גם מבחינה מוזיקלית וגם מבחינת החסר שיש בדבר הזה, זה דבר שהוא הכי רחוק מילדים, לפחות כמו שאנחנו היינו רוצים לדמיין ילדים, כן? מי עשית? כן? ואין תשובה. מי התחיל? מה קרה? מה קרה? זה השאלה של הולמס, נכון? תמיד, מה קרה? מה קרה? מה קרה? והוא תמיד בסוף יודע מה קרה. זה באמת, אולי צריך להגיד את זה, זה מובן מאליו, אבל צריך בכל זאת להגיד את זה שבהבדל עצום מהרומן הבלשי, כפי שאני מכיר אותו לפחות, הספר הזה, אין לו את הקתרזיס הזה של הבלש, שבא ואומר מי טוב ומי רע, מה קרה ומי התחיל ומה קרה לפני מה, אין את הדבר הזה. הספר הזה, כל פעם שיש לך הרגשה שאתה מתחיל להבין, יש פתאום איזה שיר שאתה לא יכול לחבר אותו. כך לפחות זו הייתה הקריאה שלי. אז זו הייתה הקריאה אחת כזאת. עוד שיר ששוב, זה כל מיני שירים שאפשר לקרוא להם ארס פואטיים, שירים ש יכולים להסביר או להציע אופן מסוים של קריאה בספר. אז שיר נוסף, קצר מאוד, גם קרוב, עמוד 29. תגידי, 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 שהיה לך נעים נורא. זה גם נאמר לקוראת, נגיד את זה ככה, כן? מירב אומרת לנו את זה, בתור קוראים וקוראות של הספר הזה.
כן? תגיד, כן? שהקריאה של הספר, לא המעשה עכשיו שמתואר בספר, אלא עצם הקריאה, תגיד שזה היה לך עם נעים נורא. עכשיו, זה ברור לגמרי שכמו בעולם של, של התרחשות וכמו בעולם של הקריאה, התשובה היא, היא גם לא לגמרי, זאת אומרת, זה לא לגמרי לא נכון, אבל זה ממש גם לא לגמרי נכון. הרי זה לא בלתי נעים לקרוא את הספר הזה, לכן אנחנו יושבים כאן כבר שעה. אבל זה נעים נורא. קח את זה ממש ליטרלית, כן? זה נעים וזה נורא. זה נעים וזה נורא. מכאן גם, באמת זה כמו סרט אימה. שאתה, יש איזה הנאה בזה, אבל זה נורא, זה פשוט נורא והיום. אז נעים נורא אם תרצו, אם לסכם אולי את הקריאה בספר הזה, זה שתי המילים האלה, שאני רק עכשיו מבין שזה מה שרציתי להגיד ולא אמרתי. נעים נורא. לא, תחשבו על זה שבאמת רוב הספרים שככה מוזרמים אל, אל התעשייה וכן הלאה, הם נעים, רק נעים. זה לא נורא באמת, זה נעים. קולנוע וכן הלאה. ואולי אחרון מהשירים האלה, זה השיר הקצר ביותר בספר, ואני חושב שהוא בוודאי אחד מהשירים הקצרים יותר בספרות העברית, וזה בעמוד 38, מדבר גדול ואימימה. מדבר גדול ואימימה. כן, זה כמו בקליגרפיה, מין ככה, בשנייה אחת. אין הרבה, זאת אומרת, אפשר אולי רצו לא לדבר על זה, זה פשוט צריך לראות את זה, כן? דרך, נגיד את זה ככה, לדבר על בדידות, דבר שהרבה רבים מנסים לדבר עליו בחיים ובספרות, זה מילה שכבר לא עובדת כל כך המילה בדידות, פשוט לתאר את הדבר הזה, ולראות איך על הדף בספר, זה לא ספר גדול בממדיו, נפתח הדף הלבן הזה, ושוב, המדבר הזה הוא גם קיים שם, באיזשהו מקום בעולם, מדבר נפשי, מדבר חברתי, מדבר לא יודע מה, המדבר הזה באמת כמו מדבר, הוא כל כך פתוח, והוא יכול להכיל, לכן זה נורא, הוא יכול להכיל כל כך הרבה מצוקות בתוכו. מילה אחת, זה הרי, זה מרעיש הדבר הזה. מדבר גדול, כן, ואתה שם שם את הילדה הזאת, שדרך אגב, לא הצלחתי גם בקריאה רביעית להבין בת כמה היא, זו שאלה מאוד מציקה בספר הזה בת כמה היא, מכיוון שזה משנה לגמרי את הקריאה. אם היא ילדה ממש קטנה, אולי בת, לא יכולה להיות בת 12-13 אפילו, או שהיא ילדה כבר עוד כמה שנים, זה כבר הבדל משמעותי, הדבר הזה הוא, הוא זאת אומרת, ההגדרה של הגיל יוצרת כאן כמה ספרים, לפחות 2-3 ספרים שונים אפשריים. כן, והרי אתם יודעים, זאת אומרת, ילדה בת 12 בהיריון, ואפשרי, כן? יש, זה יכול להיות גם יותר, אפילו פחות, כן? וילדה בת אולי 16 או 17, לא שזה, כן? אבל זה הבדל מאוד גדול. קיצור, המדבר הזה, כן? תכניס לשם מה שאתה רוצה, וזה יקלוט הכל. והיא נמצאת שם לבד. והדבר הזה, בזה אני מסיים, נמצא גם בעולם המשוחזר, העולם שבו הדבר הזה קרה, אבל לא פחות מזה הוא קיים בתוך הטקסט, זאת אומרת, העצירות האלה, שבאמת הדף הלבן פשוט מגשים אותם כאן, מזמינות, כמעט תקופות הייתי אומר, עליך בתור קורא להיכנס לתוך המדבר הזה, זאת אומרת, ללכת, הספר הזה זה אתה הולך איתה בתוך המדבר, ולא בטוח שאתה יכול לגעת בה, ולא בטוח שרואה אותך, ואתה נמצא שם בצד השני של הדף הזה, איפה שנמצא מספר העמוד למטה, ואתה קורא לה אולי, אתה מסתכל עליה, אבל אתה בתוך המדבר. אז היכנסו נא למדבר הזה, חברים, זה ספר ממש נדיר, בעוצמתו, באמת. אז אני מפסיק כאן, מירב אם תרצי, ואולי מישהו אחר, זה הזמן. תודה לכל מי שהיה, ונמצא עדיין. תודה רבה, דרור. אני כרגע אשתוק, אני חושבת, אלא אם כן מישהו רוצה לשאול משהו. אילנה ברנשטיין כותבת, שלום אילנה, טוב, טוב לדעת שאת כאן, אילנת. שלום אילנה. איזה משקפיים, אילנה. את במיוט, במיוחד, סליחה, כן, במיוחד כשבעמוד הקודם מדובר על אסלה, נשאלת השאלה מתי תצאי אסלה כבור מים, כן,
זה מתייחס לדבר מה שאמרת קודם לכן. אבל אם כבר השתלטתי על המיקרופון, אז אני חושבת, אתה מדבר על השירים כעל יחידות נפרדות, כמובן שאתה קושר ביניהם, אבל הרבה פעמים יש רמזים לפענוח בשיר הקודם. וההערה הזאת היא באמת האסלה שמופיעה בעמוד, חושבים שזה היה בעמוד השמאלי, ובעמוד הימני מופיעה האסלה. אסלה כבור מים, זה לא איזה משהו שאני מדמיינת, אלא האסלה שמופיעה בעמוד הימני מכוונת, כמו שמציצים בתוך בור ורואים את הבבואה, אז גם באסלה, ואז מרב אמרה קודם לכן שממש היא נתנה את הדימוי של ה... אישה היולדת מהאירוגליפים, שבאמת העובר מציץ, אז ממש אפשר לדמיין את זה מעל, כלומר, נשים מכירות את הסיטואציה הזאת של הישיבה מעל האסלה. כן. ואני חושב שזה, כן, זהו. כן, זה נורא, זאת אומרת, כן, אני עוד שקראתי את זה באייפד, לא קראתי את זה בכפולות, כן, אז לא, כמה זה חשוב, כן, כמה זה חשוב הכפולה של ספר. מאוד, אני חושבת שבספר הזה במיוחד, מפני שזה ממש, זה מהדהד, זה כאילו מתקדם צעד לאחור וצעד לפנים, צעד לאחור וצעד לפנים, כמו שאפשר לקרוא את זה, כמו דפים מקופלים, לא רק כמו כפולה. כן, נהדר. כן, גם רות דגן נראה הערה גם באותו עניין, או שזו אני היא בור המים, כן, שהבור עצמו מדבר. כן, תחשבו על הבור ועל המדבר פתאום, אפרופו עכשיו מה שאילן אמרה, כי אני מחבר את שתי הערות האלה. שני דימויים הפוכים לכאורה, אחד לך, אחד יבש, אבל הם אותו דבר. הם אותו דבר ברי קנות. עוד הערות, או ממש בשמחה, מכל מי שנמצא כאן. אוקיי, אולי מרב תרצי לסיום לקרוא שיר או שניים או שלושה, אם רק אם את רוצה. וואו. אני אמשיך מעמוד 26 שקראת מהסית, אני אמשיך לעמוד 27. ואגיד רק באמת ש... פה פתאום, אני חושבת שזה העמוד הכי ארוך בספר, עמוד 27, ששוב, זה הערה נורא חשובה מה שאילנה אמרה על הכפולות, כי באמת היא לא אמרה, ואז פתאום היא מתחילה להיות, הטקסט מתחיל להיות כאילו הכי פטפטני שאפשר, בלהגיד שהיא לא תגיד שום דבר. כאילו, כמו באמת, שוב פעם, ילדים שבוכים, ואני לא אגיד לך שהוא לקח לי, והוא עשה לי, והוא אכל לי, וכאילו, יש את ה... פתאום יש איזה שפע כזה שמתפרץ. על העורף לא אמרה, על היד לא אמרה, על הנשיקה לא אמרה, על הלחי, על השפתיים, על הלשון, על השיניים בשיניים, על העיניים העצומות, על הריסים, על החולצה, על הכפתורים, על הסבון, על היד הסדוקה, על שמן המכונות, על המפעל, לא אמרה. היד עוברת על השדיים הקטנים, בודקת, סודקת, דופקת, שורטת את קרום הלב. שערות שקטות מחבל הטבור אל חבל הטבור. לא אמרה. ואז אומרים לו מה להגיד. כן, אולי באמת השיר הזה הוא מקום נהדר לסיים, כיוון שכמו בכל, אני חושב, בכל הדברים, הנקודות שנגענו בהם היום, מעבר למה שכתוב בו, נוצר פער מטריד מאוד בין השיר עצמו ובין עצם ההופעה שלו על הדף, מכיוון שכולו הוא אמירה, כן? כל הספר הזה הוא אמירה. וזה אמירה על הלא אמרה, כן? זה אמירה על, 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 על הלא אמרה, ואולי אם נסכם בעוד דימוי, אני לא אחפש את זה, אבל אם נסכם בעוד דימוי
שאולי הוא הדימוי הכי חד וברור למעשה של הספר הזה, זה שיר מאוד קצר על תספורת, כשהיא מספרת את עצמה וקוצצת וקוצצת וקוצצת, ובעצם כשאני קראתי את הספר הזה חשבתי על מין דבר כזה של מישהי שמסתפרת כל כך קצר שהיא כבר מתחילה לחתוך גם את הראש. אז תודה רבה לסיפור פשוט. אני מזכיר לציבור שבצ'אט יש לינק מעניין, שאתם מוזמנים לבדוק אותו. הנה הוא מופיע עכשיו שוב. זה באמת ספר יוצא דופן. וגם, אגב, לא דיברנו על זה, זו נסיכה אחרת, הספר הקודם של מירב שיצא בהוצאת אבן חושן, הסוף, אפרופו הכפולות של אילנה, כדאי לקרוא אותם אחד עם השני. אז עד כאן מבחינתי. תודה רבה, דרור. בשמחה, מירב. תודה לך. תודה רבה.